משחקי מילים, שמות. כתבה ריקי זקן. הנה ארבעה שמות. רק שם אחד מתחיל באה, מגילה. אגם, נכון, זה נפלא, מצאתם מילה שבאה מתחילה. הנה ארבעה שמות. רק שם אחד מתחיל באה, מי מזהה? ארז, נכון, זה נפלא, מצאתם מילה שבאה מתחילה. הנה ארבעה שמות. רק שם אחד מתחיל באי, מי יכול להגיד? איריס, נכון, זה נפלא, מצאתם מילה שבאי מתחילה. הנה ארבעה שמות. רק שם אחד מתחיל באו, מי יכול לזהות? אורית, נכון, זה נפלא, מצאתם מילה שבאו מתחילה. הנה ארבעה שמות. רק שם אחד מתחיל באו, האם תזהו? אורי, נכון, זה נפלא, מצאתם מילה שבאו מתחילה. כעת נסו שוב, כי לתרגל זה חשוב. משחקי מילים, חיות. כתבה ריקי זקן. הנה ארבע חיות. רק שם של חיה אחת מתחיל באו, מי יכול לזהות? אוגר, נכון, זה נפלא, מצאתם חיה שבאו מתחילה. הנה ארבע חיות. רק שם של חיה אחת מתחיל בבו. בואש, נכון, זה נפלא, מצאתם חיה שבבו מתחילה. הנה ארבע חיות. רק שם של חיה אחת מתחיל בגו, מי יכול לזהות? גוזל, נכון, זה נפלא, מצאתם חיה שבגו מתחילה. הנה ארבע חיות. רק שם
של חיה אחת מתחיל בדו. מי יכול לזהות? דולפין, נכון, זה נפלא, מצאתם חיה שבדו מתחילה. כל הכבוד. אתם קוראים נפלא. אתה קורא נפלא, צרה סגול. שטותיות, צרה סגול. שטויות באותיות. כתבה ריקי זקן. טוב, לקרוא בקול מילים עם צרה וסגול. ערב פתח את הברז, בן גרב גרב, גרי אכל גזר. דקל מצא דגל, הידד לדגל ישראל. ורד קפצה בחבל, זברה צוחקת. חרמון צייר הר, טבע ונהר. ילד שר, כלב רץ נובח. לב שמח. משי בא לבקר, נסלי התעורר. ספי בא מהר, נתן עצם לכלב, פרח לילד, צדף לעץ. קשת בשמי תחלת, רגב יבש באדמה. שמש במרום, תצא לשלום. א', אני אוהב, כתבה ריקי זקן. א', אני אוהב, ואחר כך כל היתר. א', ראשונה, אני אוהב, תמיד בהתחלה. א', אהבה, היתר אחר כך בא. בא גם דה והה. אבל א', אני אוהב, ואחר כך כל היתר.